בעל חיים לא יכול לאכול, לא כל בעל חיים יכול לאכול כל דבר. אלא אוכלי עשב, אלא אוכלי זה, והוא מכיר מה טוב לו ומה לא טוב. מי נתן לו את הדעת הזאת? אני האדם כואב להם הבטן, הולכים לרופא. כשחתול כואבת לו הבטן, הוא לא הולך לויטרינר, ודופק בדלת, אומר מיהו, מיהו. החתול הוא הויטרינר של עצמו, והכלב הוא הויטרינר של עצמו, והפיל הוא הויטרינר של עצמו. ואם הוא חולה, הוא יודע בדיוק איזה עשב. חתול שכואבת לו הבטן, זה דברים שראיתי אותם במו עיניי. הוא אוכל עשב והוא מקיא. כלב יודע לעשות את זה. בעלי חיים יודעים איך, מה לאכול כדי להחלים. תראו איזה יופי, השתבח שמו ויתעלה לעד, איך השם יתברך. נתן באינסטינקט שלהם להבין איך לחיות. אז מה הולך כאן? איזה בריאה מופלאה, איזה כוכבים, איזה כוכבי לכת, איזה שמש. מרחק השמש מאיתנו 150 מיליון קילומטר, חשבתם על זה? ומי שעמד פה תראו איזה חום. אתם קולטים משהו זה? והיום כשיש קורונה מדברים כמה השמש חשובה, וצריך את הוויטמין D, וזה מגן על האדם, ועוד מלא דברים טובים שיש בשמש, חוץ מהוויטמין D. נכון שהשמש היום היא קצת, יותר בעייתית מבחינת הקרינה שלה. אתם יודעים, הזוהר הקדוש כתב על הפסוק לשמש שם אוהל בהם, אומר הזוהר הקדוש של השמש יש נרתיק, שהנרתיק הזה מגן על העולם שלא יסרף מפני השמש. החוקרים לא הבינו את הזוהר הזה. היה איזה נרתיק, בסוף הם קלטו את נרתיק השמש. הם היו צריכים, הם מפגרים אחרי הגמרא ואחרי חז"ל, עם מכשירים, הם צריכים לבדוק הנכים האלה, הם צריכים מכשירים. זוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, בלי מכשירים לכלום, אומר לך מה נעשה בשמש. על שכבת האוזון, שהם לא ידעו עליה בכלל, שזה כתוב בדברי חז"ל. פילי פלאות. רבותיי, זה דברים שאם אחד חסר מהם, העולם הזה נשרף. העולם הזה נאבד, מהקרינה, כולם מתים. זה לא להאמין. אתם יודעים איזה קרינה יש בשמש? איזה קרינה? איזה עוצמות? טיפה השמש הייתה קרובה לכאן, הכל היה נשרף. טיפה רחוקה, הכל היה קופה. דיוק של אלפית המילימטר. ולא זזה. ועושה את הסיבוב שלו. ממזרח שמש עד מבואו מעולל שם השם, חז"ל אומרים שהשמש אומרת שירה.